תשמעו רבותיי, הדק כתב ותב הדק. אומר הזוהר הקדוש תשובה. למה בורא עולם לא סובל את המעשה הזה שגברים הולכים עם גברים ונשים עם נשים? תח הזה. אומר הזוהר, בוא תראה. רישי העולם האלו. מי זה רישי העולם? הזוהר הקדוש קורא לאנשי דור המבול, רישי העולם. גרמו כן לכל הבריאות שידבקו זכר עם זכר ונקבה עם נקבה. וביקשו אותם אנשי דור המבול להכחיש מעשה בראשית. מה הפירוש? אומר רבי שמעון בר יוחאי, אנשי דור המבול רצו לערבב את המינים ולהכחיש גבר עם גבר ונקבה עם נקבה. אומר הזוהר הקדוש, איי, בגלל שהם חטאו בדבר הזה, מה הם גרמו? הם גרמו לכל הבריות להשחית דרכם כמו שהם השחיתו. אומר הזוהר הקדוש, רבותיי, תשמעו טוב טוב. מה אמר הקדוש ברוך הוא על אנשים שהולכים זכר וזכר ונקבה ונקבה, שזה בדור המבול? אמר הקדוש ברוך הוא, אתם רוצים להכחיש מעשה ידיי? אני אמרתי, אדם הוא נקבה, זכר הוא נקבה וברעם, ולכו ותפרו ותרבו את הארץ, תביאו תולדות, תביאו ילדים בעולם. מה אתם רוצים לעשות? אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, אתה יודע מה? שב בצד, אתה השם ירחם חס ושלום, אנחנו קצת רוצים לעשות שינוי בתכנון שלך. יש לנו כביכול זכות יוצרים. אנחנו נשנה את כדור הארץ. אנחנו רוצים זכר וזכר, נקבה ונקבה. זה רבותיי אנשי דור המבול. אומר הזוהר הקדוש, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם רוצים להכחיש מעשה ידיי שבראתי? אין בעיה, אין שום בעיה. אני אשלים רצונכם. ואז אומר הזוהר, אמר הקדוש ברוך הוא, ומחיתי את כל היקום אשר עשיתי מעל פני האדמה. אחזיר את העולם למים כמו שהיה העולם מתחילה מים במים. מכאן והלאה, אחרי שהביא את המבול מהעולם, אני אעשה בריאות אחרות בעולם כראוי. רבותיי, מה אנחנו רואים? אנחנו פה רואים, רבותיי, יסוד גדול ביותר. יש אנשי דור המבול, יש אנשים שבאמת חטאו, עשו מעשים שלא יעשו, עשו דברים חמורים ביותר. אבל רבותיי, זה עוד לא גרם למה? לארובות השמיים לפתח מלמעלה ותהום רבה מלמטה. מה גרם רבותיי לדור המבול להתחיל ולקבל את העונש ובאמת ללכוד ולמחוק את כל העולם כולו? אומר פרקי די רבי אליעזר, כתובות אינה. אמר רבי יהודן, טובות כתיב משהיו מטיבים משל לבעלה, היה גדול נכנס ובועל לו את התחילה. כתובות אינה, אומר פרקי די רבי אליעזר, זה הבתולות. ויקחו להם נשים, זה נשי אנשים, היו הולכים עם נשים נשואות. מכל אשר בחרו, זכר ובהמה. אומר הזוהר, אומר פרקי די רבי אליעזר, רבי אונה בשם רבי יוסף אמר, דור המבול לא נימוכו מן העולם, עד שכתבו גימומוסיות. אומרים המפרשים, מה זה גימומוסיות? כתבו שטר כתובה לזכר ולבהמה. ברגע שהם כתבו שטר כתובה לזכר ולבהמה, ובירקוד שימוני כתוב שטר כתובה בין הזכר לזכר ונקבה לנקבה, נגמר הסיפור. מה קרה רבותיי? נפתחו ארובות השמיים. אומר הירקוד שימוני, כשהמלאכים באו להציל את לוט מאנשי סדום ועמורה, הוא התחיל ללמד עליהם זכות, אם יש להם יצר רע, יש להם זה, באו המלאכים. מה אמרו ללוט? הוציאה את האנשים ונדעה. מה זה נדעה אותם? אומר רשי, רצו ללכת ולשכב משכב זכר עם המלאכים. אמרו המלאכים ללוט, עד כאן לא, צדיק, אתה יכול ללמד זכויות כמו אברהם אבינו, עד פה. מפה אתה לא יכול ללמוד עליהם זכות. מכאן אין לך רשות ללמד עליהם זכות. למה? בגלל שהם רוצים לעשות זכר וזכר, ונקבה עם נקבה, הם רוצים לחטוא איתנו כגברים. אין לך זכות ללמד עליהם, אי אפשר. עוד מי לך פה, חתן וקלה, תעופו מפה מהר, תברחו. למה? כי אנחנו משחיתים עכשיו את כל המקום. למה? אומר הילקוט שימוני, ברגע שהולכים זכר וזכר, מכחישים מעשה בראשית. מי שבא להכחיש מעשה בראשית, אין זכות רבותיי.